מה אתה, אלי? למה אתה עושה מה שאני עשיתי? זה לא רעיון טוב. מה? לך כבר, לך. יאללה כבר! איפה הוא הלך? למה אני שמה? לא, יש פה פרעה! לך כבר, ליאור, לך. די, די, אתה מקפיץ עליי גם. מה אני עושה? די, גליוק, אתה משפיץ עליי גם. כן, כן, זה מגיע. למה הוא הלך משם? נו, צא כבר אחורה ותלך לדרך האבנים. תעשה רבר! לא, תביא את הנער! לא, אחי, אין מצב. לך תוציא את הנעל. לא, לא יכול.